שליח האולפן המרכזי היה בלוב, מצא שנאה לשליט קדאפי וגילה שבתי הכנסת הפכו למסגדים וכנסיות. מה בדיוק קורה שם? קדאפי הפתיע, קרץ למערב ומיד ביקשנו מהעיתונאי הצלם נפתלי הילגר לצאת ללוב. הנה המסמך המצולם של שליח חדשות 10 ומסע אחר, 3 שבועות בלוב. לוב נפתחת לתיירות, לוב מעוניינת בתיירות, אבל לוב עדיין לא למדה מה תייר רגיל עושה ומה תייר רגיל לא עושה. ברגע שתייר לוקח מצלמה ומנסה לצלם את הסקיילייט של טריפולי, הוא בגדר חשוד. קדאפי אמנם קורץ למערב, אבל לוב רחוקה מלהיות דמוקרטיה נאורה. הצילומים נעשים בהיחווה. אסור לראיין מול מצלמה. השיחות עם התושבים נעשות בסתר. הפחד עדיין מרחף בין הקשתות בשוק. יום חמישי בערב יוצאים, אפשר להתעכב בפקקים בעיר, אבל בסך הכל אין הרבה מה לעשות שם. חיי הלילה תוססים ביותר הם בקהיר הקטנה, ושם אפשר למצוא את המצרים, העובדים הזרים המצרים שיושבים בבתי קפה, מעשנים נרגילה, הם מסתכלים קצת טלוויזיה, וזה בערך שיא חיי הלילה של טריפולי. כשהסתובבתי בעיר העתיקה של טריפולי, הציפייה הייתה בעצם לפגוש עיר ואנשים של אווירה ים תיכונית. אבל זה לא מה שמצאתי. מצאתי בטריפולי אנשים שקטים יחסית. החשש עדיין וקיים שמישהו מאזין למה שאתה אומר, והתחושה הכללית היא של חוסר שמחת חיים. בדרך כלל כשאנחנו חושבים על לוב, אנחנו חושבים על קדאפי. והופתעתי מאוד לראות את התגובות של אנשים ברחובות, במקומות שדיברתי עם אנשים על המנהיג. כי הוא לא כל כך פופולרי, מסתבר. אחד מהאנשים אמר לי, תראה, אתם המערבים תמיד שואלים את השאלה הזאת, אוהבים את קדאפי? מה זה משנה בכלל? זה כמו לשאול אותנו אם אנחנו אוהבים שהשמש זורחת, אם הכוכבים עולים בלילה. זו עובדת חיים. קדאפי אין מה לעשות. אנחנו לא אוהבים אותו, אבל הוא עובדה קיימת. קדאפי, אחד השליטים הוותיקים בעולם, שולט בלוב מ-1969. בשנות ה-80 נקלעה לוב למשבר עם המערב על רקע תמיכתה בקבוצות טרור. ב-1986 ארצות הברית הפציצה בלוב. At 7 o'clock this evening, Eastern Time, air and naval forces of the United States launched a series of strikes against the headquarters that support Muammar Gaddafi's subversive activities. התגובה באה אחרי שנתיים. טיסת פן-אם 103 שהייתה בדרכה ללונדון התרסקה מעל העיירה הסקוטית לוקרבי. 270 בני אדם נהרגו. הלחץ הבינלאומי והסנקציות היו כבדים מנשוא, ובשנה שעברה פתחו הלובים במשא ומתן חשאי עם בריטניה בעניין הפסקת ייצור הנשק להשמדה המונית. If we can make this change come about, then we should take every risk to do so. האיש ברחוב חשש עד לא מזמן מהשלטונות. היום אני גם שאלתי את האנשים, דיברתי עם אנשים בבתי קפה, זה מקום הטבעי להיפגש עם אנשים, ושאלתי אותם, אתם לא פוחדים להגיד לי במקום כזה ציבורי ביקורת על קדאפי? תראה, מקסימום יזמינו אותנו למשטרה, אבל גם המשטרה היום כבר לא כל כך אוהבת קדאפי, אז ישלחו אותנו אחרי כמה שעות הביתה ולא יקרה לנו כלום. Ladies and gentlemen, we got him. כן, אין ספק שהתמונות האלה של סדאם חוסיין עשו את שלהן. בשבוע שעבר, פגישה היסטורית בין בלר לקדאפי באוהל הבדואי של שליט לוב. ועכשיו, אפילו היהודים מוזמנים לחזור. احنا فتحنا الباب حتى لليهود الليبيين، يقولون هذه أرضكم وترجعوا لها. בטריפולי חיפשתי כמובן את השכונות היהודיות. היהודים בטריפולי חיו בתוך העיר העתיקה, בתוך החומות. היו שם שכונות יהודיות, חנויות של יהודים, בתי ספר של יהודים, שלא נשאר מהם הרבה היום. טריפולי המודרנית נבנתה על בית קברות יהודי, שהיום יש שם גורדי שחקים, יש מבנים מאוד גבוהים, מבני משרדים. בדרך
באחד הימים ביקרתי בבנגאזי, ובציפייה לראות בכל זאת איזשהו סממן של עבר יהודי. ואפשר לזהות בית כנסת מבחוץ, כלומר, זו פנייה בכל זאת מיוחדת. וכשהתקרבתי שמעתי קולות, שמעתי איזושהי שירה. והופתעתי לראות שבית הכנסת אומנם עדיין חי וקיים ועומד, אבל זה כבר לא בית כנסת, זאת כנסייה קופטית. נשאר בית כנסת אחד דרווישי, שהיה כנראה אחד מהגדולים בעיר, שהיום הוא סגור, נעול, אי אפשר להיכנס פנימה, רק דרך החלון אפשר להציץ ולראות שזה באמת היה אחד המקומות המפוארים והיפים. באחד מהם אפשר לבקר, אפשר להיכנס פנימה, אבל בפנים אתה מגלה כמובן שזה כבר לא בית כנסת, זה הפך להיות מסגד. אוקיי. Just for pick up picture. עד סוף שנות ה-60, תחילת שנות ה-70, שיהודי לוב עלו ארצה, חלק מהיהודים חיו בנהרות, והיו בתי כנסת מתחת לאדמה, מגורים מתחת לאדמה, וכל זה הפך להיות היום מלבד אחד או שני מקומות, פשוט למזבלה. בלוב חיפשתי למעשה לא את טריפולי, לא את החוף, חיפשתי את היופי של הסהרה. אווירה של מדבר. אף אחד לא בודק מה אתה עושה, אתה לא צריך לחשוש מאף איש מוחברת, ואתה יכול להסתובב חופשי לנסוע ולעשות מה שאתה רוצה. הסהרה היא ארגז החול הגדול ביותר בעולם, לילדים מבוגרים שבאים ליהנות מנופים עוצרי נשימה. מתאווה אתה למוד את הזמן שאין לו מידה, לכוון נתיבי רוחך לשעות ולעונות. מן הזמן מתאווה אתה לעשות לך נהר שעל גדתו תשב ותתבונן בזרימתו, אף שהאין סופי אשר בך יודע את אין איתי החיים, וכי האתמול הוא אך זיכרון היום, והמחר אך חלומו. כמה יפה, אבל יעבור נראה לי הרבה מאוד זמן עד שאנחנו נוכל לנסוע ליהנות מהנופים האלה, צבי. כן, אבל בזמן הזה אני חושב שקדאפי... שרק לאחרונה החלה להיפתח